ילד וגם מבוגר שלא יודע אותו בעל פה, לא תמיד זוכרים מי כתב אותו, אז כן, זה גם שיר של תרצה אתר שהלחין יוני רכטר וביצע במקור אריק איינשטיין. שבת בבוקר, יום יפה, אמא שותה המון קפה, אבא קורא המון עיתון, המון עיתון, ולקנו המון בלון. שבת בבוקר, יום יפה, אמא שותה המון המון קפה, אבא קורא המון עיתון, המון עיתון, ולקנו המון בלון. אפשר ללכת לירקון ולשוט שם בסירה, או לטייל עד סוף הרחוב ולשוב בחזרה. אפשר לקטוף פרחים כאלה שלא אסור, ואפשר ללכת עד הגן ולראות שהוא סגור. שבת בבוקר, יום יפה, אמא שותה המון קפה, אבא קורא המון עיתון, המון עיתון, ולקנו המון בלון. אפשר ללכת לירקון ולשוט שם בסירה, או לטייל עד סוף החוף ולשוב בחזרה. אפשר לכתוב פרחים כאלה שלא אסור, ואפשר ללכת עד הגן ולראות שהוא סגור. שבת בבוקר, יום יפה, שבת בבוקר, יום יפה, שבת בבוקר, יום יפה, שבת בבוקר.